יש רגעים. We start with the right foot, מתחילים ברגל ימין. אחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש, שמאל, ימין, מאחור, שתיים, שלוש. ואז אנחנו נכנסים פנימה, אחת ודיים, והופ, שהייה, ופונים שמאלה. שמאל, ימין, חילוף, שתיים, שלוש. Let's do it together with you, אחרי אלווה. אחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש. אחת ושתיים, inside. And one, two, הופ, שמאל, ימין, שוב התחלה. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. Now we have change. We turn right with two steps, right? Quick yamanite, open and open. And all the two parts starting again. Let's do it together. All the first part with two pieces. Three, four. One, two, and one, two, three. One, two, and inside. A one, a whop. Left, two, second. One, two, and one, two, three. One. And turn right, two yamanite. Now beginning. אחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש. שתיים inside. A one, a yop. אחת ושתיים, אחת. Second, a one, two, three. Two, turn right, אחת, yamanite. And left, and left. Okay, second part, we're inside, we turn right, and one in two steps, and one, two, three. Up, and one, two, three, out. Now we have the right foot free, we're going grapevine, nine steps out. One, two, three, four, forward and backward. And then everything will go outside the same, but let's do it again inside, and then we'll go outside. Turn right, and one, two, and one, two, three, up, and one, two, three, grapevine, and now outside. One, two, and one, two, three, inside, grapevine, three, four. Now we're coming to the third part. We hop on both. Both two and one, two, three. Both two and one, two, three. We have two turns to the right by step hop, quick step hop on right. Quick and. One, two, three, papa. Let's do it together with you. And one, two, and one, two, three. Two and step. And hop, one, two, three, tatam. It's coming again, but in the end, the step, it's a little change. We do one, two, three, and four, and then we start all the dance from the beginning. Let's do all the third part with the two pieces. Three, four, tam, and one, two, three, tam, and one, two, three, on the white. One, two, three, hop, and one, two, three, hop. And one, two, three, up, and up. One, two, three, beginning. One, two, and one, two, three. Okay, we'll do it with the music. יש רגעים של טוב, יש רגעים של סוף, יש שהלב פתאום מלא שמחה. יש רגעים של נחת, רגעים של פחד, רגעים של אומץ ותקווה. יש רגעים של קור, יש רגעים של חום, ורגעים של חוסר מנוחה. יש רגעים הלב מושך אותך בכל הכוח, לא מסכים להיכנע. יש לפעמים למעלה, לפעמים למטה, כשהלב פועל מתוך תקווה. מה שהיה, מה שקורה, מה שיהיה, הכל רק לטובה. יש רגעים שלא הכל הולך, שואל על מה ואיך, לא מקבל תשובה. ואז פתאום מרגע נעלם הפחד והאור בקצה המנהרה.
יש לפעמים למעלה לפעמים למטה כשהלב פועם מתוך דיבה מה שהיה מה שגורם מה שהיה